נולדתי בלוב, טריפולי, לוב, העיר הבירה, ב-1933. כמובן שכל התאריך שלי, ביום וחודש, 23/3/33. איך קראו לאבא? יצחק שאול. יצחק שאול בובלין. כן. ומשפחה טריפוליטאית במקום? טריפוליטאים, גם הוא וגם אמא אותו הדבר. איך קראו לאמא? גם היא, שרה. גם בובלין? במקרה גם בובלין, כן. הם היו משפחה? קרובי משפחה. אז הם הכירו מילדות? כן, כן, כן. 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 עד שהגיע הזמן, התחתנו בגילים צעירים מאוד. האמא בת 16 ואבא בן 17. מאוד צעירים. זה היה מקובל? ואני, כן, אז, את יודעת, חיתנו. כן. ואני ואשתי, אני בן 23 ואשתי בת 20. התחתנו. כן. אז תספר לי קצת על האבא, במה הוא עבד? אבא שלי, הוא התחיל לעבוד בגיל צעיר, לפי דברי ההורים, שהוא התחיל לעבוד בגלל שהוא היה ילד, איך אומרים, בלי אבא, אז הוא התחיל לעבוד בגיל 15-16, בעבודה של עבודות גבס, שעושים יציקות בגבס, במקרה אצל האיטלקים. הם היו עושים כל מיני יציקות גבס לקישוט בתקרות. כן. אז הוא עבד בזה מילדות והתמחה בזה. ואפילו פה שבא לארץ הוא עבד בקרמיקות וחצינות, דברים כאלה שהיה מומחה בהם. כן. מה קרה לאבא שלו? לאבא שלו, אני את האמת לא יודע, כי זה דבר שישן מאוד, אבל, כן, לא, זה היה סיפור אחר, לא יודע. אבא שלו, שמואל, כשאני על שמו, וזהו, לא יודע על אבא מה קרה. יפה, כנראה מוות רגיל. אמא עבדה? אמא לא. בשום אופן, בדרך כלל בלוב נשים לא עבדו. בשום דבר, כלום. ורק הגברים עבדו, והם הביאו את הפרנסה הביתה, והכל התקיים ככה. אבל אמא לא עבדה. אבל בזמן המלחמה הייתה לה איזה ג'וב, קיבלה בזמן שאבי היה במחנה עבודה. ונשארנו לבד, ילדים, עם אמא לבד, והם יקלקל אותנו, אז היא השיגה עבודה דרך הערבים, איזה מין סוכן ערבי, שהוא ביקש, ידעו עליה שיש לה מכונת ספירה ידנית של פעם, ככה, ביד. לא רגליים ולא חשמל, ידנית, ככה, צ'יק, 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 ככה עבדו. והיא השיגה עבודה לתפור מין קפצן כזה, ג'בליה כזאת, של ערבים שלובשים חתיכת בד לבן, וכמו גופייה גדולה ושרוולים, וזהו זה, והיא התפרנסה מזה. אלוהים נתן לה ברכה, היא חרוצה. היא כל השנים הייתה אימא חרוצה, צדיקה, באמת, כל הכבוד לה. החזיקה אותנו, ידעה לפרנס אותנו בכבוד, הכל. זה לא הצטרכה שום עזרה מאף אחד, בכוחות עצמה, ואפילו שאבא עבד והכל, היה מביא לה את המשכורת והיא הייתה מסתדרת. בכל, ביגוד, כלכלה, הכל. כן, היא הייתה באמת אשת חיל. כמה אחים הייתם? כמה היינו? היינו 6 בחוץ לארץ, ונוספו 2 פה בארץ, 8. אתה היית בין הגדולים? אני הכי בכור, אני הגדול בין כולם, וזהו למעשה. אבל מה,
נשארו מהם, כמה נפטרו? 1, 2, 3. אז מ8 נשארנו 5. 3 נפטרו. כן. התחלת להגיד שאבא היה במחנה. איך? התחלת להגיד שבזמן המלחמה אבא היה במחנה. בזמן המלחמה בלוב, כן? היינו, אבא היה במחנה עבודה, אבל אנחנו די דרדרנו ממקום למקום, ברחנו מהעיר הבירה בגלל שההפצצות, כי הפצצה הראשונה שהתחילה בלוב הייתה בבית של דוד שלי. אני יכול לספר? בבית של דוד שלי שהם היו גרים מול הים. ובדרך כלל בשבתות אני, הבכור, יוצא עם אבא שלי אחרי ארוחה לטיולים, לטיילת, שיש לנו טיילת ארוכה שקראו לה באיטלקית לונגומארה. זה ים ארוך, הכוונה טיילת ארוכה והיא יפה מאוד, שרוב האנשים היו הולכים לטייל בה. אז יצאנו לטיול, ובין היתר אמר נלך לבקר את הדוד אפרים, האח של אבי, שהם גרים מול הים. בדרך אנחנו הולכים ופתאום מתקרבים לאזור ושומעים בין פצצה גדולה כזאת, בום! אמרתי לאבא, מה זה, רעמים? מה זה? התקרבנו יותר, מה אנחנו רואים? הבית של הדוד נהרס. ומה קרה? מספרים שבאה הפריגטה הצרפתית, שהיא הפגיזה את כל הבתים האלה הקרובים לחוף, וזהו זה, ומלחמה. זה הייתה מלחמת העולם השנייה. אז התקרבנו, הבית הרוס, אוי ואבוי, מה קורה, מה לא קורה. אז הבת גדולה של הדוד נפטרה במקום, סבתא שהייתה אצלהם נפצעה ונשארה נכה עד יום מותה, והשאר הילדים במקרה היו בטיול ולא היו בבית, אז נוצלו. וכך היה התחלת המלחמה שלנו בלוב. אז כל האנשים... בן כמה היית? אז בואו נגיד ככה, זה היה לפני בר מצווה, אני בן 12, אולי בן 10. כי אני אגיד לך. 12? אני אגיד לך, אם המלחמה התחילה בשנת 39, זה היה התחלת לפני המלחמה אפילו. כי זה המלחמה, אנחנו ידענו שבאירופה שם כל מיני ציורים והפגזות וזה, אבל לוב עוד לא הגיע, אבל הגיע, זה הדבר הראשון, זה ב-38. לפני המלחמה, וזה בתאריך הזה. עם 38, מ-33, אז כמה אני? בין... 5-6? כמה? 5-6 היית? קצת יותר, 7 כנראה, בטוח, למה אני כבר זוכר את זה כמו עכשיו. ויפה, אז יצאנו ככה, אז בגלל זה כל היהודים, כל אלה שהיו בסביבה, ולמעשה היהודים היו, רוב היהודים היו גרים זה נקרא גטו, אבל זה נקרא העיר העתיקה. כן. שם רוב היהודים היו גרים בעיר העתיקה. חלק הקטן שיצא מהעיר העתיקה לעיר המודרנית, העיר החדשה, אנחנו במקרה היינו בעיר החדשה, וכל אלה שהיו בסביבה וזה, ורצו להסתתר ולברוח, ושמעו שבאים, כבר התחיל להיות פשיסטים, וכבר התחילו לרדוף אחרי יהודים, ולהציק לנו, ופצצות, וציורים בלילה, כל לילה באים האווירונים, אומרים, אז היו אומרים שהם מצלמים לפני הפצצה, והיו פרוג'קטורים ככה, אני זוכר כמו עכשיו, מבלבלים את המטוסים, ככה אמרו. ואז היינו שמה, והברחו אותנו מחוץ לעיר. רוב היהודים
התחילו לרוץ ולגור מחוץ לעיר הבירה, בכפרים ובפרדסים ובכל מיני מקומות. ואתם? ואנחנו לסבא שלי, שהוא היה מהנדס והיה לו אדמות, בקרבת, קראו לזה באיטלקית 5 קילומטר מהעיר. 5 קילומטרים זה טריפולי. אז זה נקרא גרגרש. השם שלה, מקום כזה, ים יפה ושטח לבן, בלי הרים, בלי חלקות יפות. אז שם בנו צריפים ובנו חדרים ארעיים, ככה כל אחד מה שיכל לעשות, וגרנו שם מחוץ לעיר. זה אחר כך התברר לרעתנו, אחרי שנכנסו הגרמנים ובאו והתחילו להציג בעיר הגדולה ופה ושם, באו לחנויות לקנות סחורה מהיהודים, קנו סחורה ושילמו במה? במרקים דפוסים על נייר כמו גלגל, כמו נייר טואלט, ככה מודפסים מרקים ולפי זה הם שילמו, וזה לא שום ערך, חתיכת נייר מודפס כאילו מרקים, וזהו זה. זה מילא, אבל לקחו אפילו בלי לשלם, והציקו ליהודים, והיה לנו קשה מאוד, אז בגלל זה כולם ברחו למקום הזה, רובנו. הרבה אחרים לפרדסים, לכל אחד איפה שהיה לו מכירים. אבל מה התברר בסופו של דבר, איפה שגרנו, מה קורה? הגרמנים עשו להם מחנה בקרבת המקום הזה, מה אמרתי לך? זה מקום חלק ויפה, לא הרים ולא זה. הקימו מחנה ארטילריה, קראו לזה, וגרו שם. קרוב אלינו עוד יותר גרוע. לספר סיפור, משהו שקרה לנו במקרה הזה. במקרה הזה, כמובן שהשנים האלו היו שנות סצנה, ולא היה מספיק אוכל, והיה רעב, והיו אנשים שחלו, אנשים שמתו, אנשים שהיה סבל גדול, ואנחנו בתור ילדים היינו מחטטים, הולכים לחפש, אולי למצוא משהו לאכול. אז התקרבנו למחנה של הגרמנים וראינו שהם זורקים שאריות לחם, שאריות פה, אז היינו מחטטים, באים מדי פעם בגניבה ככה שלא יראו אותנו, לוקחים אותם לפחות לאכול, זה אוכל, חבל. אז יום אחד ראו אותנו פתחו את הכלבים, איך קוראים? שחררו את הכלבים ורדפו אחרינו וקראו לנו יולדן, שוט, והבריחו אותנו והכלבים אחרינו. אוי ואבוי, מה נעשה? רצנו, אחי נפל, מסכן, קיבל מכה פה, בראש, חניכת אבן או ברזל או משהו, התחיל לדמם, ונשאר עד היום הזה עם הדבר הזה שיש לו נוזלת תמידית. נוזלת כל הזמן חייב לנגב. עד היום הזה, בארץ. ואני הסתפקתי עם נשיכה בישבן. הסתפקתי, מספיק לי. אז נשכו אותי ורצנו מהר הביתה ועזבנו אותם, והתפטרנו מזה ולא הלכנו יותר. זה בקשר לגרמנים שהיו שם, שהציקו לנו והמשיכו להציק. כמובן שהגרמנים שנכנסו, ואת יודעת, לוב היא עם שלטון איטלקי, פשיסטי, בדוצ'ה ומוסוליני ושאר הדברים וכל השנים, אפילו שהיינו בבית ספר האיטלקי. כן, אנחנו למדנו בשני בתי ספר, היהודים. בית ספר איטלקי ביום רגיל, ובאחרי צהריים בית ספר שהוא היה תלמוד תורה, בית ספר, אפשר להגיד לך, דר סרוסי.
יעני משפחת סירוסי שבנתה את הבית ספר, וזה לעברית. ושם היה נחמד. הבית ספר שדיברנו רק עברית, מי שהיה מדבר בשפה אחרת, היה מקבל קנס. קנס כספי, ואיפה למי? לצוות קרן הקיימת, שהייתה בגודל של מטר, ככה. גדולה, קרן קיימת, ישר, עונש, כסף לצוות קרן קיימת. אז למדנו עברית, למדנו הכל, ואיטלקית ועברית. זה היה בזמן האיטלקים, בזמן שהיה נורמלי, פחות או יותר. רגע, שמואל, איזה שפה דיברתם בבית? בבית, אגיד לך מה, חלק רצו לשרש את השפה האיטלקית, אז הם המשיכו באיטלקית גם בבתים. אבל למען האמת, אנחנו דיברנו שפה ערבית, אבל לא ערבית של ערבים, גם ככה. הערבית שלנו, לובים, היא לא ערבה של ערבים. היא מעורבת בצרפתית, בעברית, באיטלקית, בטורקית, כל מיני דברים. כל דבר, אנחנו אומרים, שולחן זה טאולה, טאולה בערבית שלנו, טאבולה באיטלקית. אז משחזרים, זה אומרים כאילו היידיש של האשכנזים אצלנו, שהערבים לא הבינו אותנו. לא הבינו. מפה לפה, אז זה היה יהודים, ערבים, נוצרים, והכל. זה דברים שאני מספר לך, את רואה, אפילו בלי שאלות, שאני מיד נזכר משהו ואני אומר לך. היינו חייבים לתלות דגל האיטלקי בכל חגים שלהם, על המרפסות, אוי ואבוי, מי שלא תלה דגל, קנס. כן, כן, כן. בזמן הפשיסטים והגרמנים, אז הכריחו אותנו, כמובן, שלא לאכול בשר כשר, ולפתוח בשבתות, ולהתנהג כמו יום רגיל. אז אלה שלא רצו ולא עשו ולא שמעו, אז הוא הוציא אותם לכיכר העיר, ונתנו להם מכות עם שוטים של סוסים, שהם מרביצים לסוסים, שושבים על הגבות שלהם עד שפרץ דם מגבם, וכל הערבים, היהודים לא הסתכלו, אבל הערבים נהנו מכל הסיפור הזה. זה בקשר ליהודים. אתם גרתם בשכונה יהודית? אתם גרתם בשכונה יהודית? אנחנו גרנו מחוץ לעיר, ברחובות חדשים, יש ביניהם כמה רחובות שגרנו יהודים, כן, ובמקרה שבזמן המאורעות שהיו בין המאורעות עם הערבים, היו כמה פעמים, אבל בין אחת מהאירועים האלה, אנחנו הצצנו שהיה הסגר ליהודים, אסור לצאת, איפה היו? כן. מה יצא בזמן המאורעות? יצא שייח ערבי, שהוא רכוב על חמור, והוא מכריז, חלל אדבח ליהוד, יעני מותר לשחוט יהודים. חלל זה מותר, אדבח ליהוד, לשחוט יהודים. והוא צועק וככה הם רצו לקיים. מתי זה היה? זה היה, בוא נגיד, זה היה אם נגיד, זה היה במקרה, זה היה אחרי מלחמת העולם, זה היה בשנות 45. כן? כן. כי 45 ו6 ו7 ו8 עד 52 היו מאורעות כל השנים בגלל הבריטים שהם נכנסו אלינו, אחר כך סיפור של הבריטים. אז זה בחליות, אז אנחנו דרך המרפסת מאחורה כמו הצריך, כמו זה, מסתכלים ככה, באים מהמוניהם כמו כבשים,
את רואה אותם, הם לבושים, את יודעת, עם הדברים הלבנים האלה, ואת רואה כמו עדר של כבשים, רחובות מלאים ככה, צפוף. ובית אחד ממולנו שמה, יותר רחוק קצת מאצלנו, והוא דופקים בדלתות, ככה עם משהו כבד, עד שפרחו את הדלת, הוציאו את האישה, יצאה האישה, מה, בוא, מו, עד מוות. נהרגה, שמענו אחר כך שהיא מתה. זה אחד. מהרחוב השני, גם כן, ראינו שיצא בחור, יהודי, עם אקדח. וצעק ירה, וראינו יריעה ושמחה וששון ובאסו, ורדפו אחריו, לא השיגו אותו. אחר כך שמענו שהסוכנות היהודית הבריחו אותו לארץ. במקרה, אחר כך שהגענו לארץ וראינו, ואנחנו גרנו ברמת גן, תקף ב-49 כבר גרנו ברמת גן, אחרי שירדנו, שמענו שהוא פתח מוסך לפיאט, מכונות פיאט, איטליאנו, איטלקיס, בעילית, על יד בורסת היהלומים היום. וזה היה לפחות להרגיע אותנו. וזה, בואי נגיד, על המאורעות האלה. הרסו בתים, בתי כנסת, ספרים, ספרי תורה, מה שעשו והרסו ושרפו וגנבו והשמד. זה היה הכי גרוע מה שיכול להיות, וזה בתקופת הבריטים, שהם נכנסו ללוב אחרי שעזבו את ארץ ישראל. הבריטים שעזבו את המדינה, את ישראל, הבריחו אותם הלח"י והאצ"ל וההגנה, הם עברו למצרים, וממצרים עברו אלינו. נכנסו הבריטים, אז לפחות, אם הגעתי לנקודה הזאת, רציתי להדגיש משהו יפה, רע או יפה, שאנחנו גרנו עוד בחוץ לעיר, במקום הזה איפה שגרנו, אז כשנגמרה המלחמה והאיטלקים והגרמנים עזבו את לוב, הם עברו בדיוק ככה מדרום לצפון. עברו ששיליאנים יושבים ככה במשאיות עם הרובה, פנים עצובים, והם יצאו, עזבו את לוב. ולמחרת מי נכנס? הבריטים. הבריטים מצד הזה באו, זה מצרים, מימין, ובנגזי, ואלכסנדריה, מפה באו האנגלים, ונכנסים, ושמחה, וזורקים עלינו סוכריות, ושמחה, ובראבו, בראבו, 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 ושמחה ויופי, יופי. הם נכנסו מפה, ואלה יצאו מפה. זה היה הנקודה הזאת. זה מה היה של האיטלקים והגרמנים. איך הרגשנו את הגרמנים שנכנסו? הודיעו בלוב, עוד האיטלקים התיישבו שם, שהלילה קופריפוקו. קופריפוקו זה שלא יוצאים ולא מדליקים אורות וחשוך. עוצר, כן. עוצר, לא ידענו על מה. פתאום שומעים, אנחנו מחוץ לעיר העתיקה, כן? אז שומעים, מסתכלים דרך התריסים לאט בשקט, מה זה? הגרמנים. נכנסו עם טנקים לא גדולים, כמו גודל של ג'יפ, קצת יותר גדול, בצבע כהה, שחור כהה, כמעט שחור. ירוק כהה כנראה, כמעט שחור, טנקים קטנים. טוק, זה הגרמנים שנכנסו. אז ראינו אותם דרך התריסים בלילה, וזה התברר שזה גרמנים. עכשיו מה עוד? הגרמנים, האיטלקים, האפגנות. רצית לספר לי משהו על הבריטים. על הבריטים. התברר שהבריטים התנקמו ביהודים שלנו, וכי למה? כי גירשו אותם מארץ ישראל, ועשו להם שמות עד שיצאו, אז הם נתנו רשות
תחילה לערבים שיציקו לנו במיוחד, ככה הייתה שמועה. ואז יעשו מה שעשו. עכשיו נגיע לתקופה של העלייה. רגע, עוד לפני העלייה. לפני העלייה, לפני. רציתי לשאול אותך אם היית בתנועת נוער. תהיי לי בריאה. אוי אוי אוי, זה סיפור. טוב, זה סיפור, לספר את הכל. אבי היה ציוני, מאוד מאוד, מילדותו. הייתה תקופה, עוד זה לפני המלחמה, לפני כל הבלגן הגדול הזה, יהודים שרצו לעלות לארץ, לא פספורטים ולא שום דבר חוקי, היו צרטיפיקטים. צרטיפיקטים שהם הביאו כנראה לכל הארצות, כמות צרטיפיקטים שאפשר לעלות כמה אנשים וככה לארץ. אז הוא נרשם, יופי, נרשם ורוצים לעלות, וזה היה ב-1932. כן, העלייה הזאת. בא, יופי, נרשם, הכל בסדר, מבסוט, פתאום הודיעו לו שלא מאשרים. לא. קבוצות אחרות כן, רק לא, לא. אוי ואבוי, מה, מי, וחילה מה? אמי הייתה בהיריון איתי. 32, ואני נולדתי ב-33. הייתה בהיריון איתי, ולאנשים שבהיריון ושיכול להזיק להם, כל הנסיעה הזאת, זה לא נסיעה חלקה, זה במחבוא, בסתר, בכל מיני צורות, אז לא ישבו לו איזה כאב ואיזה עצוב וכל זה, וכל אלה שעלו בתקופה ההיא, ישבו ברחוב מונטפיורי שמול הקריה, שם כל היהודים של לוב, ויכול להיות שיש עד עכשיו חלק ולמה מונטפיורי? מונטפיורי כאילו שם איטלקי, והם הכניסו אותם לשם, אבל לא יודע אם השם הזה בא אחר כך או לפני זה, מונטפיורי. מונטפיורי מה זה? הר הפרחים. פיורי זה פרחים, מונטה זה הר. אז זה התיישבו שם. ונשארנו ככה, בלי עלייה, בלי שום דבר, אבל בסבלנות אין מה לעשות. עד אם הוא היה ציוני, אמרנו, ואם אני הייתי בתנועת נוער, ותנועת נוער היו לנו מכל הצורות שהיו בארץ, אותו הדבר. נוער צופים, בני עקיבא, בני יהודה, צופים, בני יהודה, מכבי צעיר. מכבי צעיר, ומכבי בוגרים, אוי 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 אוי, טוב, אני מכבי צעיר, קודם כל. הייתי במכבי צעיר, ויופי, ואחד שפגשתי את המדריך פה בארץ, ושמחנו ודיברנו, היה נחמד מאוד. אבל מה, המכבי בוגרים, הם היו בוגרים, והייתה לנו קבוצת יהודים, קבוצת כדורגל, שהם גם מכביסטים, והם השתתפו במכבייה הראשונה בארץ. מכבי לוב, בארץ מכבייה הראשונה בארץ. שהייתה, המכבייה הייתה בתל אביב. כן, ככה אמרו, בתל אביב, לא הייתה פה. כן. אז זה ככה וככה. מה עשיתם בתנועה? בתנועה, סיפורים ותנועה וסמלויות גם הזכרת לי. בזמן האיטלקים ובזמן שהיה פחות או יותר היה שוויון עם היהודים, היה נחמד, מסחר, וכל היה בסדר עם האיטלקים לפני כל הצרות. היינו תנועות נוער, יוצאים ברחובות עם דגלי ישראל ומסתובבים ושרים ושמחים. בזמן שהיה רגוע הכל, שבתקופת האיטלקים שאהבו אותנו ושהיינו הכל ביחד בסדר.
זה תנועת נוער. וכל הצרות שהיו, וכל האנשים שברחו מהעיר, וצנע, יפה. עכשיו, בתקופת הצנע ובתקופת המלחמה, והצרות וכל זה, אני חליתי בטיפוס, והדודה שלי גם. לדודה. הדודה הזאתי, היא הייתה נשואה למשפחה שהם, יש להם נתינות בריטית. וכל אלה שהיה להם נתיבות בריטית, או לא איטלקית, אז הם נלקחו למחנות עבודה ולאשפז שבאו פה, לקחו אותם למחנות עבודה של טרבלינקה וכל המקומות האלה שהחזיקו את כל היהודים להרגגה, להרוג ולהשמיד, ואפילו דודה שחזרה מאחרי המלחמה, היה לה גם המספר, והם ניצלו ברגע האחרון, ממש, עד שחזרו, הופסקה המלחמה. לאיזה מחנה לקחו אותה, אתה יודע? לפי מה שאני זוכר, מחנה, שני מחנות היו, מחנה, אני אזכור לאט לאט. ובאיזה מחנה הבעיה? במחנה, איך קראו לזה? מחנה עבודה של, היה שניים היו. היה טוברוג, מחנה עבודה. לא זוכר כזה. שניים, אני אזכור לאט לאט, אחר כך יבוא לי. אז מפה לפה, כן, אבא שלי שהיה במחנה עבודה. אוי, כן. היה במחנה עבודה ועבדו והוציאו, נתנו להם לשאוב מים מבארות עם חוט ברזל במקום חבל, שעשה להם חתכים בידיים בכוונה תחילה, והיו צריכים לצקת בלוקים ולעשות בנייה ולבנות גשרים ודרכים, וכולם חלו וכולם כמעט מתו, ואבי שמר גן הירח. שמע כנראה משהו בעומס או משהו, גן הירח, יחזירו אותו הביתה ונשאר ככה חולה עד שעלה לארץ. בצורה כזאת היה, עם הגן הירח שבור, ונשאר נכה. ומה עוד? היה זה מחנה עבודה. לא טוברוג, לא גרגרס, היה הרבה מחנה עבודה. כן, בטח רשום לי, אני לא אזכור. זה מחנות, שניים היו. זה היהודים, הגרמנים, מחנה עבודה, צופים, ציונות, עלייה, כן. אמרנו שהייתי חולה, לא הספקנו לדבר על זה. שאני הייתי חולה בטיפוס, והדודה שלי, שזאת במקרה שלקחו אותה אחר כך לגרמניה, שהיא גם הייתה חולה ושכבנו בבית חולים. והיינו בטיפוס, עד שהתרפאנו וחזרנו הביתה. זה אחד, זה היה טיפוס. כן. והשני זה היה טיפוס. זה היה אחרי המלחמה? לא, זה בתוך המלחמה. ודווקא בהתחלה. ואחי, שהיה יותר קטן ממני בשנה, גם הוא חלה בריאות. מחלת ריאות, דלקת ריאות, גם הוא נכנס לבית חולים, בתקופת הגרמנים והפשיסטים, ולא ניסו אפילו לרפות אותו, ובאמת, נפטר שם בבית חולים. הרגו אותו
כנראה בכוונה תחילה. ונגמר, שניהם אלה היה בעיה. אז אחד שהוא היה חולה ואני חליתי ודודה חלתה, ואבא שלי היה עם בעיה, וזהו. אני רוצה לשאול אותך על שבתות אצלכם. אוי, שבתות ומועדים וחגים, מה זה, איזה יופי, כל דבר בעיתו, כל חג וחגו, כל חג יש לו את המאכלים שלו, והעוגיות שלו, והעוגות שלו, כל חג יש לו סימנים. זה בלי, אין. ידוע, זה החג הזה, זה אוכלים את האוכל הזה. איזה עוגיות? עוגיות מיוחדות, זה וזה וזה וזה. וזה איך התורה, תשמעי. היו עושים באיזה חג עשו הר סיני. שבועות? שבועות. היו עושים במליגה. ידוע, אני לא יודע בעברית איך אנחנו נקרא לה. מין בצק כזה, שהוא מקמח וסולת, עושים אותו עגול ככה, זה כמובן מבושל, ושופכים על זה רוטב איזשהו, ומה עושים? זה, למה בצורה כזאת? זה הר משה, שמשה עלה להר סיני והביא את התורה. עכשיו, שבועות. איזה חג זה שאנחנו עושים כאחים, צורות של כאחים, צורה של סולם, גם שעולים עלה לשמיים וירד, לא זוכר איזה חג זה, סולמות, אולי פורים. כל מיני עוגיות של פורים מיוחדים, כמו שפה עושים אוזני המן, כן. וזה, אז שמה יש להם סימנים גם. כל חג יש לו סימנים, וכל חג יש לו תבשיל מיוחד שלו, אוכל יודעים. זה ניוקי, וזה ספגטי, וזה מין תבשיל כזה, מטרד, ומין ריימי, וקוסקוס, כמובן, זה קבוע כל שבת. כן. האוכל של שבת ידוע, זה סרגיה. מה? קוסקוס, ריימי, מין תבשיל, קציצות, מין סלט שקוראים לו צ'רצ'י, כן. ומלוחים, איך קוראים להם? כל מיני ירק כבוש כזה, וחריימי כמובן, וסלטים לכל מיני מינים, וזה אוכל של שבת, זה סטנדרט, ידוע, כל לוביה וטוניסיה. כן. זה קופי, ידוע. וכל החגים, כמו שאמרתי לך, יש שמות לכל התבשילים והעוגות. הייתם הולכים לבית הכנסת? וואו, בית הכנסת, איך מבחרים אותה, מנקים ומשחררים ותולים בתאורה, תאורה מיוחדת. היה חדר של תאורה שהיו מדליקים עם שמן. נרות? במקום נרות, מין כוס כזאת, עם מים ושמן, ופה פסיל כזה, ומדליקים. וזה חדר מיוחד לכל הדברים. יש הרבה אנשים שיש להם משהו לתרום, כן. או משהו שבן אדם היה חולה, או משהו, מין, איך קראו לזה? מין תרומה, מין כזה, לשבח ולפאר ולתת שמן למאור, כמו שהיה בית המקדש כאילו. כן. אז זה היה בשביל להתנחם. איך קראו לבית הכנסת שלכם? היו ככה, 3 בתי כנסת שהם המרכז. בערבית, סלל כבירה, בית כנסת הגדול, סלל חדרה, בית כנסת הירוק, וסלל בידה, בית כנסת הלבן. לפי כנראה מיקום, צבעים, דברים כאלה, זה אלה העיקריים, אלה שהיו ברובע היהודים, כן. בעיר העתיקה. שזה כל חגים וכל מיני אירועים מיוחדים,
היינו גם אנחנו מהעיר החדשה מצטרפים לשם, אבל ביום יום היו כל משחזר, מקימים כל שכונה איזה בית כנסת בבניין או משהו, או בית כנסת קטן, פחות או יותר, אבל שמה זה בחגים, כולם מתרכזים שמה. זה אחד. איפה היו מתפללים ועשינו תפילה מיוחדת ליום העצמאות של המדינה. זהו. בקום המדינה, 48, 49. איך שמעת על קום מדינת ישראל? וואי, אחר כך אני אגיד לדבר השני. קודם אגמור לך את זה עם הכרזת מדינת ישראל ב-48, והנפנו דגל ישראל בכיכר גדולה, כיכר המונומנטו. באיטלקית זה, שם יש מצבה של די קדוטי, מצבה של הנופלים האיטלקים בכיבוש לוב. מצבה גדולה שמה, די קדוטי, מונומנטו, וכיכר גדולה שמה, שהתאספו כל היהודים, כמעט אבי ביניהם. יש לי תמונה שהוא מצולם, שאני צילמתי במקרה, בין כל הקהל והבניין של רוקח במרכז הזה, כתוב עליו, באייר מדינת ישראל, ודגל גדול כזה לוצץ, וכל האנשים באו לראות, ובין האלה באו במאורע הזה, שני שליחים בישראל, שהם דוד דובדבני ויצחק דובדבני ויצחק רפאל. יצחק רפאל ודוד דובדבני. אלה באו מישראל לארגן את העלייה לארץ בלוב. אז הם השתתפו איתנו, יש לי תמונות, שהם הנפת הדגל. וזה היה זה. על זה דיברתי ואמרתי שאני אחזור על שעברנו עם דגלים, הלכנו, שאבא שלי ציוני, שגם הוא היה בתמונות האלה. ואז התארגנתם לעלייה. עלייה, אמרת. עלייה, יופי, הזכרת לי. העלייה. הגענו לעלייה, יופי, כל היהודים, תור כזה של ככה, של 5 אנשים, כל הרחוב אחד שלם בעיר החדשה, למוניציפיו. מוניציפיו זה העירייה. מה שמה צריך לעשות? חיסון. לעשות חיסון בשביל העלייה. תור כזה גדול. עכשיו אני, בתור ילד... באיזה שנה זה היה? זה היה ב-49. 49. זה היה, ואני עומד עם כל ההורים שלי ביחד ככה בתור, ואני התגנבתי ונכנסתי דרך אחרת מהשער הזה, שהיו נכנסים למוניציפיו, לעירייה הזאת. היה בניין גדול ורחב ועגול, שהיו לו כמה פתחים כאלה. אחד פה, אחד שם, כל אחד מסחרי משהו אחר. ואני מכיר את המקום הזה מילדות, למה היו שולחים אותי, ההורים, לשלם לחברת החשמל. באים לשלם, וצק קבלה וזה, והיו שולחים אותי, ואני הכרתי את המקום הזה. כולם מחכים בתור, למה? זה מזכיר לי. כולם מחכים עם משפחה שלהם, ואני התגלבתי, הלכתי בשער אחר. נכנסתי משער אחר, ובאתי למקום איפה שמחסנים, וחיסנתי את עצמי, חיסנו לי, ויצאתי. באתי להורים, אמרתי, אני כבר מכוסה. מה?
מאיפה, איך עשית, מה עשית? אמרתי לו, זה אני במקרה מכיר את האזור, יפה מאוד, זה היה נחמד. עכשיו אמרנו עלייה. היית בן 15? 16? כן, בדיוק. אבל מה זה, שאלת אותי קודם על עלייה, נכון? אמרת שהתארגנתם לעלייה. התארגנו לעלייה. היי, כן, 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 זה נזכרתי. אבל יש לי את הפספורטים, יש לי הכל. אז רגע. וואו, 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 וואו. שתהיי לי בריאה. אמן כן יהיה רצון. ונאמר אמן. אמן. הכל פרונטו. פרונטו באיטלקית אומרים, פרונטו מוכן. יאללה, אוקיי, אז רגע. תסתכלי. מה זה? תרים טיפה, שמואל, אתה יכול להרים טיפה? יופי, מעולה ככה, בדיוק. מי אלה בתמונה עם הכובעים? אלה הם, דוד דובדבני ויצחק... דוד דובדבני, יצחק רפאל, בראביסטים. ואבא גם שם בתמונה עם הכובעים? אלה הם. אלה שבאו לארגן את העלייה מישראל ללוב. מישראל לישראל. מלוב לישראל. כן. והזוג פה שמתחתן זה אבא ואמא? זה אני. זה אתה. זה אני ואישי, והנה הפספורטו שלנו הרגיל. הפספורטו הרגיל. עכשיו זה, אמרנו על יצחק רפאל. זה הנפת הדגל. רגע, תביא לי רגע. זה הנפת הדגל עם דובדבני ויצחק רפאל. זה אלי יצחק ורפאל. זה הנפת הדגל בכיכר בלוב. בכיכר בלוב. הנפת דגל ישראל. בישראל, בעצמאות, יום העצמאות, זה באייר. ואלה האנשים שהתאספו. אלה האנשים שהתאספו, זה אבא שלי באמצע, במרכז. במרכז אבא שלי. מתאספים בכיכר? בכיכר הגדולה הזאת. כן. כן. לחגוג את העצמאות. כן. הם לא פחדו, שמואל? לא פחדו? לא, ביבי. זה שמואל ואשתו. תחזיק שנייה. זה שמואל. איזה חתיך. יופי, תודה. בסדר. הנה. זה אתם בטח יודעים, כי זה בית הכנסת המיוחד שיש... בירה? דוגמה שלו, באור יהודה יש בית הכנסת, שזה זה. שזה היו הולכים כל שנה, כל חג, להתפלל שם ולהתוודע, ולמי שיש לו חולה, מישהו זה, זה היה דבר חשוב מאוד. זה היה בית הכנסת שלכם? לא, זה היה בתוניסיה. לא, מלוב. מלוב הולכים במיוחד לתוניסיה. מלוב הולכים לתוניסיה? זה בדרך. אז במיוחד למה זה היה משהו כנראה מיוחד, שקראו ניסים. ג'רבה. בג'רבה. זהו זה. זה בית הכנסת של ג'רבה. זהו זה. תראה לנו רגע שוב. זהו זה, גברתי, בטח. תראה למצלמה רגע. זה, בטח, זה חשוב מאוד לטריפוליטנים. נסעתם לג'רבה? כן. רגע, זה לא, סליחה, אני רואה מה כתוב פה, זה בית כנסת בושאייף. בושאייף, זהו זה. זה בתוניסיה בעיר שנקראת... בושאייף, ג'רבה, איך תזכירי לי? זליטן? זליטן, בדיוק, עכשיו למה זליטן? מה זה? זיתן. איפה נמצא בית הכנסת הזה? במושב זיתן. תהיי לי בריאה. עכשיו רק, זה רק ככה מהצד. אשתך? מי תכנן את המצבה? אתה. אני. מתי נפטרה? כבר 12 שנה. וואו. זה. עכשיו, זה הפספורט. רגע, אבל למה נסעתם לבית כנסת בושאייף? למה נסעתם לבית כנסת בושאייף? למה מה? למה נסעתם לבית כנסת בושאייף? בזמן אמרתי לך שהיינו חולים,
כן. אז באים להתוודות ולברך שאלוהים יחזיר אותנו, שאנחנו עוד חיים. זה בית הכנסת הזה מיוחד, כן, במיוחד. הלכנו ונסענו, ובדרך היה מין חורבות, שכמו בזמן הרומים וזה, הוא איך התלהבתי, הייתי ילד, חריבה כזה, אמפיתיאטרון, עמודים, זה ליפסיס מניה. רציתי להדגיש את זה, משהו מיוחד שזה כמו בית, איך קוראים לזה? רגע, שמואל, אני רוצה לשאול אותך, אתם קיבלתם את החיסון, והבית היה שלכם? הבתים? כן, או שזה היה בסדר? אני רשמתי בפסקאות האלה. כל הרכוש וכל הרעות וכל מה שהיה, כל הנכסים עזרו ככה. לא בחירה ולא למסור ולא מכיר ולא שום דבר, כמו שהוא. סגרו את המפתחות ויעשו לו לכולם לעלייה בסך הכל, עם הבגדים ועם איזו חבילה בגדים, דברים חיצוניים, דברים חיוניים יותר, וזה הכל, כל אחד חבילה בסך הכל. זה תעודת עלייה. כן. הנה, מצלמים. תרים טיפה למעלה שמואל? תרים טיפה למעלה ככה? בדיוק. תודה רבה. כן, פיניטו. זה מין לסה פסה? אז זה חוקי, זה בזמן שעלייה ב-49. כן, כן. רישום רשמי. כן. עכשיו, זה אני וזה אחי. זה אחי שקיבל את המכה פה, כן. וזה אני שהיה לי המחלה, היה לי טרקומה. טרקומה, מחלת עיניים, אני, שמואל, ואחי היה עם גזזת. גזזת. אז לא רצו לתת לנו לעלות. אמרו, כל המשפחה יכולה לעלות, רק השניים האלה לא יכולים לעלות. כן. אוי ואבוי, איך אבא צעק ועשה והשתדל ודיבר ועשה, שום דבר לא עזר. אמרו, אין מה לעשות. עד שלא יתרפו, הם לא יכולים לעלות. אז אין מה לעשות, אז לא... חיכיתם? אז אבא, בגלל שהוא אמרתי לך ציוני ופחד שבכלל יתעכב לו משהו, הסכים לעלות בלעדינו. בלי השני ילדים, נשארנו שני הילדים אצל הסבא והסבתא בלוב, ולא עלינו, אני ואחי, ורק ההורים עלו, תעודת זהות שמואל בובלי. תעודת עולה. אז אנחנו עלינו... כמה זמן חיכיתם אתה ואחיך? זה התמונה של יחידה שהבאתי מלוב, שאני בר מצווה שלי. חתיך. עם חליפה ועם זה, ככה היו ברי מצווה, חליפה כמו של בוגר, רק מכנסיים קצרים, לא ארוכים. זה היחידי שהיה לי. קנו לך בגדים חדשים לבר מצווה? בטח, רק חדשים, ספירה. אני זוכר את האיש שספר לי הכל. אז כמה זמן חיכיתם אצל סבא וסבתא? לא הרבה, איזה חודשיים. ביד הכל הסתדר, ועלינו. עליתם? ועלינו, הנה תעודת עולה של שמואל. תעודת עולה של שמואל. כן. הגעת לשער עלייה. כן. ומשם? אני ואחי, זה שנפצע פה, כן. נשארנו עד שהתרפאנו ועלינו באונייה אילת. האונייה קטנה, ומה אני רואה? מזוזות בדלתות של האונייה, מזוזות. השתבח שמו, אני יודע שכל רק הגויים, יש להם אוניות, גרמנים, איטלקים, נוצרים,
זה אנגלים, כל העולם, ופתאום אני רואה מזוזות בדלתות, ישראלים, אונייה ישראלית, אילת, קראו לה אילת. קטנה, אבל הנה, עלתה אותי. ראיתם? כן. הנה, סולדת עולה. וההורים איפה הם היו כאן בארץ? הנה, איזה יפה, צעיר לבד, נכון? ממש. איזה נחמד. אז זהו, גמרנו. הכל יש, ברוך השם. עשינו את הכל. ואחר כך עלינו. כן. עלינו לארץ, ובאנו, איפה? עם ההורים, בבאר יעקב. גרנו בבאר יעקב, אוהלים, עניינים, כמו כולם, והתחילו לבנות בשיכונים לדיירים, ולהוציא כל אחד לפי יכולתו. במקרה שלנו, בנו ברמת גן, סולל בונה, בנה שיכונים לעמידר, חברת עמידר, ואלה השיכונים האלה הם תרומה מארצות הברית, תרומה, כל דירה, תרומה של איזה משפחה מארצות הברית, היה כתוב על כל דלת, תרומת זה, תרומת זה, תרומת זה, ומכרו אותם לעולים ב-1,200 לירות. 1,200 לירות. עכשיו רוב העולים באו בלי שום גרוש, אין להם שום דבר. איך שאמרתי לך, שאבי היה מומחה והיו לו ידיים טובות, אפילו שהיו במעבר העצמה, היהודים האלה, הוותיקים, הציעו לו עבודות, איפה? בכפר סבא. שיש אנשים שרצו לעשות איזה שינויים, חרסינה, דברים כאלה קלים, כל מיני שיפוצים בכפר סבא. אז הוא הלך לכפר סבא ועבד שמה, ואפילו נשאר לישון שמה, ורק בימי שישי היה בא למחנה הזה, עם כל מה שהיה, עשה קצת כסף. אז לא, כשהציעו כסף, רוב האנשים לא היה להם. אז באה אמא שלי לשמה, לסוכנות, ואמרה, טוב, אני רוצה להירשם, תרשמו אותי, אבל אין לי את הסכום הזה שהם דורשים בהתחלה. יש להם פחות קצת. אמרו לה, הלו, בעלך עובד, אז הוא ירוויח ויחלשה. ובזמנו לא הרשו לעבוד. זה היה, רק צריך להתפרנס ככה מהממשלה בלי לעבוד. אבל הם ידעו כבר שהוא עובד ושיכול לחסוך, אז הוא באמת המשיכו ונרשמה ונכנסנו לעמידר. עמידר, נכנסנו... פה ברמת גן? ברמת גן. וזה, מה זה רמת גן? העיר העשירה בארץ, ומי יגיע לפה? רוב האנשים באשדוד או במקומות מרוחקים מהעיר, ואיפה גרו? בתקופה ההיא היה 4 צורות של דיור. אוהלים, מאוהלים הפכו את זה לבדונים, מבד עשו צורה כמו סוכה, ועשו אותה מבד של האוהלים. זה נקרא בדונים. אחר כך ראו שזה לא מספיק, עשו את זה מפח, פחונים. מפחונים לבדונים ואוהלים, הגענו לצריפים. צריפים, גרו בצריף, ככה יחידה כזאת, כל המשפחה. בית שימוש בחוץ, מקלחת בחוץ, וכך צריף בשביל לגור, ככה יחידה כזה. וככה היה. גם ברמת גן היו 2 מעברות, וכל מקום, ואנחנו גרנו בשיכון, ואבא שלי חרוץ, ועשה קצת כסף וכזה, ואני התחלתי לרז. מיד שבאתי לעמידר, אז נבנה שלב א', ושלב ב' עוד לא נגמר. אבל באותה תקופה לא היו הרבה עבודות שאפשר כל בן אדם ייכנס לעבוד. היו כמה מפעלים, היו כמה זה, אבל לרוב העבודה היה בפרדסים. כסיף של תפוזים, עד לעדור, להשקות, פרדסים וזה וזה.
אני בתור ילד לא היה לי מה לעשות, מה אני אעבוד, מה אני לא אעבוד. זה אחר כך להזכיר לימודים בחוץ לארץ. מפה לשם הייתי בן 15, 16, אז אמרתי, אני אעבוד בבניין הזה שבונים. הלכתי למנהל בסולל בונה, אמרתי לו, אני רוצה לעבוד. הייתי עם מכנסיים קצרים, סנדלים, אני בדרך כלל נמוך. הוא מסתכל עליי, אומר לי, מה אתה יודע לעשות? אז אבא שלי הסביר לי שיש כזה שמרטיבים חלק, ספוג מים, ומרטיבים ומחליקים את הקירות ככה. זה לא עבודה קשה. אמרתי לו, אני יודע לשפשף. ככה קראו לזה משפשף. אמר לי, בוא, תיכנס, בסדר. אז הכניסו אותי והתחלתי לשפשף, מה זה? עשיתי את זה כמו ראי, כל כך חלק ויפה. ובדרך כלל הם לא עושים עבודה כזאת, עושים פעם, פעמיים ועוזבים והולכים, מתקדמים. וזה היה אפילו נשאר לא כל כך חלק, לא חשוב. אז אמרו לי, אלה הבוגרים שעבדתי איתם, אמרו לי, הוא היה מסתכל עליך מהחלונות, מרחוק, רצה לראות מה אתה יודע לעשות באמת. אז כנראה בתור רחמנות, בתור ילד, בתור זה, פרנסה, עולה חדש, אולי קיבל אותי ועבדתי. עבדתי. זה היה סוג נמוך. אז עשיתי, הגעתי לסוג סוג ג', סוג ד', סוג ב', סוג א', סוג א'. יש. פלוס שעתיים נוספות בלי לעבוד. ועבדתי איתם והייתי המומחה בעבודה שהאלה, כל הוותיקים, לא יכלו לעשות את זה. מה זה העבודה מיוחדת? את רואה את הדברים האלה? כן. מסביב פינות ופינות ושוש... כל הפינות וכל הדברים האלה, לא כל סייח עושה בזה, הייתה עובד עבודה זאת טיח. כן. זה רק המומחה שיודע להחזיק פלס ולדייק ולעשות לי פיניש כזה גמור. כל הפיניש אני הייתי עושה. פה בבית זה אתה עשית? חלק. ופיניש, וקיבלתי סוגים, רצו להכניס אותי לקביעות. אחרי שנתיים עבודה, הביאו לי טפסים, כזה גודל, דפים, איזה 4-5 טפסים. אמרו לי, עכשיו אתה צריך להיות קבוע אצלנו, קביעה, לא קבוע, רק יציב. ואלה מי היו היציבים? ואלה הוותיקים של ההסתדרות, של הוותיקים, היה להם שפם כזה, וכאלה ג'מברים כאלה גדולים, ואלה היו היציבים. ואני בתור הילד הזה רצו להכניס אותי ליציב, ואני אמרתי לו, לא, תודה, אני עכשיו רוצה ללכת ללמוד. מספיק, עבדתי שנתיים, אני הולך ללמוד איזה מקצוע אחר. מה היה באותה תקופה מקצועות? לחריצת יהלומים, פחחות מכנית בקיבוץ, ואח, לובש חלוק בבית חולים. עכשיו מה אני? זה של הקיבוץ, אמא שלי לא רצתה שאני אלך 6 חודשים בקיבוץ וללמוד פחחות. זה יהלומים, אמרו שזה לא בריא לעיניים, זה כל הזמן צריך לי לתלוש, וזה, אמרתי להם, טוב, אני אקח חובש. חובש, נרשמתי, אמרו לי בסדר. באותה שבת, היה לנו מועדון נוער בעמידר שהגרנו, היה מועדון נוער, שוב פעם מכבי צעיר. בא הבחור, אומר לי, שמוליק, אתה לא עובד? אמרתי לו, לא, אני בחופש, אני לא התחלתי וזה. אומר לי, יש עבודה בעיריית רמת גן בתור שליח. שליח עם אופניים, זה, אם אתה רוצה, יש מקום. אמרתי, והקורס הזה של החופשים, עוד 3 ימים תבוא, להירשם, הוא ייפתח קורס חדש. אמרתי, יש לי 3 ימים, אני אלך לעבוד, להרוויח קצת כסף, בדמי כיס, בעירייה. נכנסתי לעירייה, אמר לי, באתי לבוס, שליח, כיסא על יד המשרד, ככה אמר לי, שב. בוא לפה, שב,
איפה יש עירייה? מתי ישלחו אותי? הביאו, חילקו תה עם ביסקוויטים לכל הפקידים, נתנו לי גם. זה עוד יום, ועוד יום שלישי, זה הבוס שלי, הבוס של העירייה, היה צריכים לקבל איזה מישהו, עזרה, עוזר ראש העיר. אז היו צריכים להכין לו חדר בשבילו על יד לשכת ראש העיר. אז בא, הוא סידר רהיטים, הוא הבוס, ועזר שלו לסדר משרד ככה, ובא לסגור את הדלת, והדלת לא נסגרת טוב. אז אמר לי, אוי ואבוי, זה לא נעים, הוא צריך אז אני, בתומי, למטה היה חנות של חומרי בניין. ירדתי למטה, בשביל לראות בקטנים, קניתי פצירה, שעושה משוף כזה קטן, ובאתי לחור הזה של המנעול, עשיתי לו ככה, דלת נסגרת. ואיפה אני יודע דברים כאלה? הייתי רואה מאבא שלי שהיו לו כלים. אז עשיתי, גמרנו, בא הבוס, עוד הפעם לבדוק מה, הוא רואה שהדלת נסגרת. אז צק, מה זה שמואל? מי סידר את זה? מה קרה? איך אמר? אמרתי לו, אני סידרתי. איך סידרת? אמרתי לו, הנה זה, שפשפתי, הוא אומר לי, מאיפה יש לך את זה? אמרתי לו, קניתי למטה. הוא אומר לי, לך תביא קבלה שקנית, ותשאיר את זה לעירייה. תשאיר את זה אצלנו בעירייה, ואיפה מה עשה איתי? הלך לראש העיר, ואמר לו, קיבלתי איזה עובד, משהו מיוחד, שהוא מומחה וכל זה, נשארתי עוד 48 שנים. בעירייה, מאז. גם שוב פעם קיבלתי דרגות מפה ופה, עד שנהייתי מנהל מדור עם 60 שעות נוספות. וואו. בכל חודש, 60 שעות. למה הייתי אחראי על האירועים? כל האירועים, כל ההסמכות, כל קבלת פנים, כל פתיחת מועדונים, כל מועדון כביש, כל זה, הכל היו בידיים שלי, אני מצייר טוב. מצייר להם, הוא מכין להם וסדר קישוטים, וכל זה, הנפת דגלים, זה, שילוט, הכל אני. ואז קיבלתי דרגות יפות, ויצאתי לפנסיה. בין הפנסיה הזאתי, שברתי כף הרגל הזה, שאני נשארתי נכה עד היום 30% נכות יש לי, ועוצם שריר הלב. בעוצם שריר הלב, למה זה קרה? שמחת תורה. שמחת תורה יש לנו סוכה בעיר, שאנחנו מקשרים אותה לשמחת תורה, וכל הספרים מוציאים מבתי כנסת, חגיגה, שמחת תורה. בכיכר אורדע? בכיכר אורדע. שמכירה בעצם. מפה לשם, אז הייתי צריך להכין את זה, ו2,000 כיסאות, וכל הבלגן על הראש שלי, אני אחראי. אבל היו צריכים לבוא עוד 3 פועלים שיעזרו לי לסדר את הסוכה ולסדר את הכל. לא באו, חג. כל העירייה סגורה. אתה עשית את זה לבד? עשיתי את זה לבד. ועם סולם רעוע שהיה ככה, הייתי צריך לעלות לקשט את הסוכה, את יודעת, מקשטים בכל מיני דברים יפים וזה וכל זה. ישבתי ככה, כל מי שעבר, מה יש לך אדוני, אולי להביא לך מים, אולי זה, התברר בסוף שזה לב. אז עושה משחרר הלב, ניתוח מעקפים, ואני בריא ברוך השם. תתארי לך. תהיה בריא. כן. אבל רגע, מה היה עוד אמרנו לפני זה, אבא שלי, ציונות, אני פה בארץ עבדתי, זה. מה זה? שהיינו בארץ, ואבא שלי מומחה, ואני רציתי להתחתן, ההורים רצו לחתן אותי משהו יותר מוקדם, שאני הבכור, וככה, אז רצו לבנות לי חדר בשיכון, אני לא רציתי. קניתי מגרש שם בעמידר, היו מגרשים, 1,100 לירות. בונים בניין קטן, וזהו זה.
אז בסוף כשבאנו להגיש תוכניות לבנייה, אמרו אי אפשר לבנות, המגרשים האלה עוד לא חולקו. אין פרצלציה, עוד מזמן הטורקים. הכל ככה כמו שהוא, אי אפשר לבנות. היו תימנים שהם רצו דווקא לגור, אז קריניצי בזמנו, ראש העיר, נתן להם לבנות חדר אחד, ובית שימוש בחוץ. בשביל שהם ביקשו מאוד מאוד לגור, אז נתן, אני לא רציתי לא בית שימוש בחוץ ולא חדר. חיפשתי מקום אחר, החזרנו את המגרש הזה, באנו למגרש הזה, ומגרש גדול, זה חלק 3 חלקים, 13 רבעים. אז מפה לפה, מה יהיה, מה לא יהיה, אמא שלי חרוצה, אמרה לאבא, אמרה לו, אתה יודע מה, בוא נמכור את השיכון, ונגור פה ביחד, עם שמואל נבנה ביחד, אז ככה עשינו, מכרו את השיכון, בנינו ביחד, בנינו את הבניין, האלה, עם הכבשים, שהיה פה בניין יחידי. רגע, אני ראיתי את הכבשים. אין תמונות של כבשים? אולי... הנה. תראה לנו. בראבו. אז זהו זה, את רואה, זה דבר כזה, איפה הבית? הבית היחידי, הנה הוא, זה. שהיה פה למטה, הבית הזה, היחידי בכל האזור. כל זה מה שהתנועה לא רואה, לא זה. פרדסה ברלה עוד לא היה, זה איפה שראש פינה. כן. אלה כולם עברו חלק גדול מהמעברה שהייתה פה, איפה שהיה קולנוע קסם. כן. אם את זוכרת, הייתה מעברה שריפים. משם חלק עברו לפה, וחלק לרחוב ההם, ורחוב ההם, ורחוב השני. העלייה. ויהושע. שמואל, אנחנו צריכים לסיים. צריכים. אז בסופו של דבר, מה היו הכבשים האלה? היו מביאים כבשים מהדרום, מבאר שבע, הבדואים, בשביל לאכול את העשבים של פה, ואנחנו בית פרטי אחד ויחידי. זה שהיה... בית אחד ויחידי ברחוב מחניים. מחניים, כן. זאת אשתי עם הבת שלי, שהיא קטנה, על יד הכבשים. זה פה ממש ברחוב, מה שאתה מראה לנו. כן, ואחר כך, אחרי כמה שנים, אנחנו כבר פה 12 שנה. בנינו את הבית הזה, שהוא היה למטה, תראה איזה גובה, במקום שהייתי פה למטה גר, עכשיו אני גר פה למעלה בפרסקווה. תתארו לכם איזו היסטוריה. מדהים. שמואל, אני רוצה לסיום, אם אפשר ככה במשפט אחד. כן, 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 בסדר. מסר, שככה מסר שניקח איתנו לדרך. איך? מסר לחיים. מסר. שתהיו בריאים, שיהיה לכם הרבה נחת, שלווה וכל טוב, שתהנו מכל דבר הכי טוב, מכל דבר שישמח אתכם, כמו שאני מתעניין בנמלים, בציפורים, בחיות, בבני אדם, בפרחים, כל דבר נותן לי רגש, וכל דבר מעניין אותי, איך זה מתפתח, איך זה גודל, איך עושים, איך אלה שולחים, איך תראה, אחרון חביב. הלכתי לקנות את זה, חניתי בחנות שעל ידם מוכרים פיצוחים. ברצפה מלא גרעינים שחורים. ואני יושב באוטו ומסתכל, יונה גדולה, ככה גדולה, באה ולקחה גרעין אחד, ובפה שלה, הביאה אותו על ידה, ומה היא עשתה? היא החזיקה אותו עם הרגל שלה, ככה, את הגרעין, נקרא במקור שלה, עד שנפתח הגרעין, לקחה את הפנימי עם הפה שלה, וזרקה את הקליפה. היא אמרה לי, סבח שמו, תראה יונה, איך היא יודעת שזה גרעין, שצריך לקלף אותו, שצריך לזרוק את הקליפה ולאכול את הפנים. זה עכשיו, לפני חודשיים. זה חדש בשבילי. אמרתי, ואני כל דבר. מדהים. כשגרנו למטה, היה
עד עכשיו ישנו. חוץ כבל גדול כזה של כבלים. אני מהמזבח מסתכל, כמו פה במקרה, חלון של המזבח, אני רואה חלגול בא מצד הזה, וחלגול בא מצד הזה. עכשיו חלגול בא מפה, וחלגול בא פה, הגיעו אחד לשני. אמרתי, מעניין איך זה יהיה. זה רוצה לפה, וזה רוצה לפה. מה הם עשו? שירי חוכמה. זה תלה את עצמו ככה, עם הזנב שמתקפל ככה, ונתן לשני לעבור, ואחר כך הוא אמר, איך? מה, יש להם שכל, איך אלוהים? יאללה. למטה יש צריף, הזה שלמטה רואים, צריף, שיש המעקה שלו רוחב כזה.